לראשונה מאז התרסקות מסוק האסור בשנה שעברה, חזר חיל האוויר להתאמן ברומניה. טייסות הקרנף המריאו לאימון אינטנסיבי באזור ערי הקרפטים, בהם התרחש האסון. לחזור לרומניה גם שנה לאחר תאונת היסעור, כי אנחנו צריכים לספק ביטחון למדינה, והאימון פה אימון עם צורך מבצעי מובהק וצורך מקצועי שרק פה נוכל לבסס אותו. המטרות שאנחנו ממקדים הם אימון איכותי לאנשי צוות האוויר ולוחמי היחידה שמשתתפים פה בשטח לא מוכר. במשך שבועיים התמודדו טייסת הפילים וטייסת אבירי הציפור הצהובה עם השטח המורכב ומזג האוויר הקיצוני של רומניה. לאור התאונה שהייתה שנה שעברה, שהייתה מאוד מושפעת ממזג אוויר, התקבלה החלטה בחיל לשלוח חזאים לפריסות שבהן יש סיכון של מזג אוויר בעייתי. התפקיד כאן הוא לתמוך את הפריסה הזאת מבחינת חיזוי. הם תרגלו נחיתות בדשא, ניווטים בערים, הנחתת ציוד וטיסה בגובה נמוך במיוחד. מערך הקרנף הוא חלק מאוד מאוד חשוב בזרוע הארוכה של חיל האוויר. כמעט ואין פעילות שמערך הקרנף איננו נמצא שם. וכדי להיות מסוגלים לבצע פעילות מבצעית בכל מקום בעולם, אנחנו צריכים לבסס יכולות שגם בארץ אנחנו לא תמיד יכולים להתאמן עליהן. בעקבות התאונה, הוחלט כי השנה לא ישלחו את טייסות האסור לרומניה. יחד עם זאת, אסור להתעלם מהסכנות שאורבות בין ערי הקרפטים גם למטוסי הקרנף. התאונה מלפני שנה אפשרה לנו ללמוד לא מעט לקחים מבצעיים ומקצועיים שאנחנו מצליחים ליישם אותם פה השנה. כללי טיסה במזג אוויר, כללי ניווט מבצעי בסביבה שיש בה מזג אוויר, והאימונים שלנו כולם ממוקדים בכך.